חברים, איתי קטנות הולך לשבור שיא בקיפול שק שינה. כן, השיא הקודם הוא 30 שניות. הראל, כמה זמן? איתי זה 4, 5. וואו וואו וואו, הנה הוא עושה את זה. האם זה יהיה שיא? 15 שניות! 20 שניות! הוא מתחיל להסתבך, לא, הוא בסדר? 25! לא, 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 הוא איבד את זה. אותו טלף שהכרנו כבר לא קיים יותר. קודם 30 שניות. 23 שניות! איי איי איי